שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית האקטואליה, והיום יש לנו משהו, הייתי מכנה זאת, לא מכנה זאת, הייתי קורא לזה משהו די מיוחד. נמצא איתנו עורך הדין, שיש לו עוד כמה תארים, הרב אברמי יוסטמן, שהוא סמנכ"ל קרן קמח, קידום מקצועי חרדי. שלום לך, אברמי יוסטמן. שלום וברכה. חוץ מהתואר הרב, אני מוכן לקחת על עצמי כל תואר שתיתן לי, כמעט. אני רוצה לדבר על הפרסום אתמול של ראש הממשלה ושר האוצר, דומני, כן, בדבר החוק החדש שיאפשר מימון לילדים מגיל 3 ועד גיל 6. איך זה פוגש את החברה החרדית? אני חושב שזה, הטבות כלכליות, אני לא מכיר חברות שמתנגדות לקבל הטבות כלכליות, אני אומר את האמת שאני לא בקיא בתנאים, לא ראיתי עוד מסמך, אבל אני מעריך שהוא יהיה מבורך, תראה, אף משפחה לא שמחה בתשלומים שהיא צריכה לשלם. אם הממשלה מוכנה להכניס יד לכיס ולשפר את האזרחים, אני מניח שזה מבורך. זה אומר שכל החדרים, כל החדרים הפרטיים, החיידרס למיניהם ולסוגליהם, כולם, גם הפרטיים ייכנסו לתוך המסגרת הזאת? תראה, כבר היום חלק גדול מהחינוך בגיל הזה, שנמצא לפחות בערים בעלי דירוג סוציו-אקונומי נמוך, ההורים לא משלמים שכר לימוד. כבר היום זה קורה. חלק גדול מהחברה החרדית גם בערים שהדירוג משלמים נמוך. איך זה, עורך דין יוסטמן, איך זה ממומן? אני לא ידעתי זאת. בילדותי הורים שילמו מהכיס שלהם. תגיד לי, איך זה ממומן? המדינה, ציונים. את החדרים, גם היום זה כבר ממומן? זה חידוש מופלג, אני לא ידעתי. חלק מזה, בוודאי בגילאים הנמוכים, גילאי 3-6, מה שהוזכר, שזה גילאי הגן, מה שנקרא. בהחלט, במקומות שיש בהם, שהערים שנמצאות בדירוג סוציו-אקונומי נמוך, המדינה, משרד החינוך בעצם נושא בתשלום. ההורים משתתפים בסכום זעיר עד לא קיים. כלומר, מה שאתה אומר שבעצם החוק מבחינת החברה החרדית לא מעלה ולא מוריד. יפה. ונושא לא אחרון. בבקשה? לא מאוד הרבה, אני אומר. יש מקומות okay. כמובן שגרים בהם חרדים ו... העיר לא מדורגת כך, אבל מקומות רבים זה כך, מודיעין עילית, ביתר עילית, מקומות נוספים, שיש בהם מסות של חרדים. אוקיי, אני רוצה לעבור לנושא האחרון של שיחתנו היום, בתור פרשננו לענייני החברה החרדית. גם המאמר, מאמר המערכת או לא מערכת המפורסם בעיתון, מה זה היה? או דגל או המודיע שקרא לא לבוא להפגנה הגדולה שהייתה בירושלים, וגם הקולות של הרבנים שקראו לתלמידיהם ולשומצון מריתם לא להצטרף להפגנה, מה זה עשה בתוך החברה החרדית ולמה זה היה? אז בואו נגיד שקודם כל את החלק השני של התיאור שלך אני לא מכיר. אני לא חושב שהיה קול של הרבנים לא לבוא, לא היה קול כן לבוא, ומבחינה חרדית זה די שקול למה שאתה תיארת. זאת אומרת, כדי שהחרדי יצא מהישיבה או מהכולל או מהבית או מהעבודה, וילך להפגנה, הוא צריך לשמוע קום עשה. מי שלא נשמע קום עשה, אז זה כאילו שווה על דסה. לגבי אותו עיתון, כבודו במקום המונח, זה היה קצת מוקצן, העמדה שפורסמה שם. צריך לזכור שהעמדה הליטאית ביחס לימין תמיד הייתה מורכבת. העיתון הזה הוא העיתון של המגזר הליטאי, שעדיין הוא בערך שליש מהחברה החרדית, אבל העמדה של העמדה הליטאית, אם אנחנו זוכרים את הרב שך, שכונה בזמנו סוג של יונה אפילו ביחס למהלכים המדיניים של אותה תקופה, מורכב. היחס שלהם לנושא הימני בכלל, ארץ ישראל השלמה וכל זה תמיד היה מורכב. כך שיש הפגנה שהיא ימנית מובהקת, למרות שהיום זה לא נושאים מדיניים בכלל, ליתד נאמן יש כאבי בטן, ולכן המאמר הזה שאגב, גם לגבי מקורא יתן נאמן הוא נפל בהפתעה ולא ממש אהבו אותו. לגבי עצם ההשתתפות, אני חושב שהחברה החרדית הייתה פה באיזושהי בעיה. מצד אחד היא רוצה את הרפורמה המשפטית והיא תומכת ברעיון בכללותו, למרות שזה לא דגל אצלה, למרות שיהיו שיאמרו שהיא רוצה את הרפורמה המשפטית בין היתר כדי לטפל בחוק הגיוס שהזכרנו מקודם. מצד שני,
החברה החרדית, יש לה, בוא נגיד, כשהיא יוצאת להפגנה, היא צריכה סיבה מאוד מאוד טובה לעשות את זה. זאת אומרת, הפגנות שהיו עד היום בחברה החרדית, במיוחד את הגדולות שלהם שאנחנו זוכרים, אני לא מדבר על הפגנות של קומץ שוליים במאה שערים, הפגנות מיינסטרים היו בעיקר על דברים ששורים לרוח, על דברים ערכיים ברמה הכי גבוהה שלהם, שהייתה הרגשה של איום כזה או אחר, ולכן יצאו להפגנות, אבל זה הייתה, זה דברים שקורים פעם ב, ממש פעם ב, והכלי הזה הוא כלי שכמעט לא נמצא הרבה בשימוש. ובנוסף לכך, הסגנון של ההפגנה הזאת גם אני מניח, ההמוניות, הערבוב בקהלים אחרים, פחות מתאים לקהל החרדי שאוהב ככה, אתה יודע, לשמור על עצמו ולהתבדל ולקבל את הייחוד שלו ואת התחום שלו. אני מאמין ש... קודם כל ההפגנה אני שמח שהצליחה גם ככה, שהחיסרון של החברה החרדית לא מאוד הורגש, ואני מאמין שבסופו של דבר, מאחורי הקלעים, הדברים נאמרים, והתמיכה ניתנת, והלוואי שנזכה שהרפורמה הזאת תצא לדרך. עורך דין אברהימי יוסמן, תודה רבה לך, ואני מאחל לעמותה שלכם קמח שתסגה ותגדל ותצלח, תצלח דרככם, הצלחה שלכם, מלבד ההצלחה האנושית זה הצלחה של כולנו, יופי. תודה רבה לך, חן חן, ואני שמח מאוד שנאות לקבל את המינוי שלנו בתור פרשננו לענייני חרדים. חן חן, היו טוב. תודה רבה. שלום לך ושלום לכם גבירותיי ורבותיי, ביי ביי ולהתראות.